פייסבוק. יזהר ברק, מנהל פרויקט שומר היער, תודה רבה לך. תודה רבה וחג שמח. ט"ו בשבט שמח. עכשיו תקשיבו טוב, אם נדמה לכם שאתם יודעים איך תסתיים מערכת הבחירות, יכול להיות שאתם יכולים לעשות מזה כסף. שלום פרופסור דוד שטיינברג, חבר אוניברסיטת תל אביב ונשיא האיגוד הישראלי לסטטיסטיקה. ערב טוב. ממש משחק החלטתם לעשות. לא משחק, אלא קידום חשיבה סטטיסטית, חשיבה כמותית, וזה למעשה מה שעמד מאחורי ההחלטה של האיגוד לסטטיסטיקה. אתם בעצם מציעים מה? מה אתם מציעים לציבור? מה שאנחנו, קודם כל, מה שמדובר זה תחרות לחיזוי התוצאות של הבחירות. כן. צריך להגיש את התחזית עד מספר ימים לפני. מי שיגיע הכי קרוב יזכה בפרס של 1,250 שקל. עכשיו, אני פשוט צריכה להיאמר, או שצריכה להיות מאחורי זה מחשבה סטטיסטית אמיתית? קודם כל, לא מדובר בהימור, מדובר בתחרות שהזוכה בו יזכה בפרס. כן. ואכן... 1,250 שקלים, יש 1,250 שקל, נכון. כן. ואכן, מה שבוודאי אנחנו רוצים לעודד כאן, זה הסתכלות על המידע שישנו, על הסקרים, שימוש בכלים סטטיסטיים, כלים של חשיבה כמותית, כדי להפוך את המידע הזה לתחזית כמה שיותר נכונה, כמה שיותר קרובה לאמת, וכאמור, עם פרס לזוכה. עכשיו, אתם בעצם מסתכלים לא רק על התוצאות הסופיות, אם הן היו מדויקות או לא, אלא גם מה עמד מאחורי התוצאות. כלומר, זה צריך להיות מה, להסתכל על סקרים, להבין מגמות. נכון, נכון. בנוסף לעצם התחזית, כמה מנדטים תקבל כל רשימה, כן. אנחנו גם מבקשים מכל אחד מן המשתתפים לסכם לפחות בכמה מילים בדיוק איך לקח את המידע הזה וחיבר אותו ואיך הגיע לתחזית שאיתו הוא הלך על התחרות. טוב, אתה כבר החלטת? בנית את זה? את התחזית של עצמי כן. עוד לא. כמובן, יש עוד, כפי שהסוקרים שהיו אצלך כן. קודם אמרו, יש עוד דרך לא קצרה לפנינו בקמפיין הבחירות הזה. אבל אני מקווה שההשתתפות לעובדי איגוד הסטטיסטיקה אסורה. אחרת זה לא פייר. קודם כל, כמובן, אנחנו מעודדים תלמידים להשתתף. עד מתי אפשר? כולל תלמידים שלומדים סטטיסטיקה ומקצועות קשורים. אוקיי. ועד מתי אפשר להגיש את החיזוי שלי? הבחירות הן ביום שלישי, 17 למרץ, ויש להגיש את התחזיות עד חצות